תודה. אני מבקש משר הביטחון במלחמה, הוא פה? אה, אביר. כבוד. שם טוב, אבל... מלחמה? תהיה יותר ממושלם. שלום לכולם. אני כמו עמוס. כן, כולם כמו עמוס. יש לי כמה פתגמים מרוקאים שלך, אז אני אשמור אותם. כן. שלום לכולם. באמת מודה ל-NSS, לעמוס, על היום הזה. בהחלט חושב שה-10 שנים למלחמת לבנון נותנת לנו הזדמנות לעסוק בשאלות של עומק, הרבה יותר מאשר שאלות שהן היו בפרספקטיבה של אווירה ומאבקים, עניינים ולא עניינים. תודה, נתן מולי. ואני בהחלט חושב שהדבר הראשון שהייתי רוצה לומר, שהאמונה שלי בראש ובראשונה שאין מלחמות טובות. זאת אמונתי, אין מלחמות טובות. אבל ישנן מערכות ומלחמות שמרחיקות במידה ניכרת את אלה שיבואו אחריהן ואולי אף מונעות אותן. מלחמת לבנון השנייה בציר הזמן שחולף, וככל שמתארך, מתבררת כי יוצרת הרתעה, כמרחיקה עימות וכמשפיעה על מרחבים הרבה יותר גדולים מאשר קו הגבול והעימות מול שהתרחש בלבנון. אני אינני מתכוון להיכנס לאמירות שנאמרות, לשמועות. אני אתאר לכם רק עובדות, רק עובדות. ואני מוכרח לומר שהניתוח שבה ניתחו את המלחמה ואת המהלכים שלה הוא ניתוח מאוד בעייתי, ואני אעמיד רק סימן שאלה אחת. יש הרבה שאומרים, למשל, שאלת ההתעצמות של החיזבאללה, כפי שמדברים עליה, יש כאלה שאומרים, נו, יש הרתעה, יש 10 שנים שקט בלבנון, אבל החיזבאללה התעצם, לחיזבאללה יש 100,000 רקטות. ואני שואל, אילו לא הייתה מלחמה, החיזבאללה לא היה מתעצם? אילו לא הייתה מלחמה, החיזבאללה לא היה ממשיך לרחוש ולהצטייד ולהערך? אבל אני אגיד לכם מה היה קורה אילו לא הייתה מלחמה. כי יותר חשוב מה היה קורה בצד שלנו. אני נכנסתי לתפקידי במאי 2006. עברתי חודשיים, אולי האינטנסיביים ביותר שיכול לעבור שר ביטחון. אני חושב ששרי ביטחון קודמים לי במשך שנים, קדנציות שלמות, לא עברו היקף של אירועים כל כך דחוס, גם בדרום וגם בצפון. בדרום היינו בעימות מאוד קשה, כפי שאתם יודעים, מול החמאס. היה ירי בלתי פוסק אל עבר שדרות ורצועת עזה. אלה ימים שהם ימים ש... בלי כיפת ברזל ובלי תפיסה של מיגון פסיבי, שנדבר עליו גם כן בהמשך. ויש לנו בהחלט רצף של אירועים שפרט למה שתיאר כאן עמוס לגבי האירועים המוקדמים ברג'ר ובמקומות אחרים, אנחנו מקבלים את החטיפה ב-25 לשישי, חטיפה של גלעד שליט באותו לילה. אני רוצה להזכיר לכולם, באותו לילה, בבוקר נחטף גלעד שליט לפנות בוקר, באותו לילה נחטף אשרי, אזרח בן 18, שנחטף ונרצח ביהודה ושומרון, באותו לילה. מיד לאחר מכן יש ירי של החיזבאללה אל עבר היאבה במירון, פלוס ירי לעבר חייל שעמד במנרה, הכל ברצף. ואז מגיע אירוע החטיפה של 12 ביולי. בבוקר אירוע החטיפה, הרמטכ"ל ואני, נדמה לי שהיו עוד כמה נוכחים בחדר, אצלי בלשכה, אנחנו מקיימים דיון על תקיפה שאישרנו לילה קודם. לילה קודם, ב-11, אישרנו תקיפה כנגד הנהגת החמאס הצבאי, שהייתה בפגישת העבודה רבת משתתפים, ואני מבטיח לכם שהם לא דנו על הקמת גני ילדים או על הקמת מתקנים אחרים. הדיון היה אחר לחלוטין.
מחמד דף היה בדיון, ואנחנו ביצענו תקיפה לראשונה אחרי תקופה מאוד ארוכה. אני שר הביטחון האזרחי מאשר חזרה לחיסולים ממוקדים ונותן אור ירוק לנסות ולפגוע במוחמד דף באותו מעמד. לצערנו הרב, הפצצה הראשונה שמגיעה אל המטרה לא מתפוצצת. רק הפצצה השנייה, היו שתי פצצות אחת אחרי השנייה, השנייה מתפוצצת, פוגעת מאוד קשה במשתתפים שם. מוחמד דף נפצע מאוד קשה, אבל הוא מצליח לצאת משם. אנחנו מקיימים דיון בבוקר, בתשע. בתשע וחמישה, תשע ועשרה, מגיעה אלינו הידיעה שאכן יש אירוע מאוד קשה בגזרת לבנון, אירוע שבו נהרגים לנו שלושה חיילים, נחטפים לנו שני חיילים, וכמובן ירי הרוחב הגזרה במקטעים מאוד גדולים. זה מה שמתרחש אחת לאחת. והתחושה הכללית הייתה שנחצה קו אדום, שיש כאן מצב שהוא בלתי סביר מבחינת ההצטברות, שיש מצב שאי אפשר לעבור על זה לסדר. כי אני שומע הרבה מאוד דיבורים של כאלה שאומרים, איך בדיוק מתכננים יציאה למלחמה? אין מודל מוחלט של מה זה יציאה למלחמה. גם אין מודל מוחלט מהי חציית קו אדום. אין מודלים מוחלטים בכך. יש שיח, דרג מדיני, דרג צבאי. יש ניתוח, יש שאלות אסטרטגיות. מה ההשלכות על הזירות האחרות? כמה זה מעודד ארגונים אחרים לבצע פעולות דומות? כמה אתה מושקף בזירות נוספות? והמסקנה הייתה לאורך כל הארגונים, לאורך כל ראשי המערכות. לא היה אחד, אני לא זוכר אחד, שבדיון כלשהו, במשך היום הזה, במשך היום הזה התקיימו דיונים רציפים. מי שטוען שלא היו דיונים מעמיקים עד ליציאה למלחמה, טועה. להפך, אני, הרמטכ"ל ואני נפגשנו בצהריים, אחרי שהוא קיים הערכת מצב ראשונה, לקראת אחר הצהריים, בשעה שתיים קיימנו הערכת מצב אצלי, קיבלנו החלטות ראשונות. מיד שעתיים לאחר מכן היינו בהערכת מצב של ראש הממשלה, שבכל הערכות המצב האלה משתתפים כל הגורמים, ראשי צה"ל, ראש המוסד, ראש השב"כ, גם אם ראש השב"כ היא לא בדיוק הגזרה שלו, אבל הוא היה חלק מהדיונים, כולם היו שם. הייתה הסכמה שאנחנו נמצאים פה במצב חדש. עכשיו עמדו בפנינו שלוש אופציות. האופציה הראשונה, לראות בחיזבאללה כארגון שקשור ישירות לסורים, ולראות בסוריה מטרה, ולהכניס את סוריה למעגל העימות. האופציה השנייה, זאת אופציה דרך אגב שהחזיק בה מאיר וגן, ראש המוסד לשעבר, ראש המוסד זיכרונו לברכה. האופציה השנייה שהחזיק בה הרמטכ"ל, לראות בעניין התפיסה של אחריות לבנונית כאחריות מדינתית פלוס חיזבאללה, אבל למקד את המתקפה בסדר העדיפות אל מול יעדים לבנונים. והאופציה השלישית הייתה אופציה לפעול נגד החיזבאללה באופן ממוקד, לנסות לאתר מטרות חיזבאללה. זאת האופציה שאני החזקתי, וזאת האופציה שבסופו של דבר אני המלצתי, והחלטתי שזו האופציה שאני גם מנחה את כל הגורמים. לא קיבלתי בשום פנים באופן, לא את העמדה של להכניס את סוריה כבר בשלב הזה. בוויכוח, האם מכניסים את לבנון, האם כבר בלילה הראשון תוקפים בביירות, היה ויכוח לגיטימי, כי הרמטכ"ל אמר, הוא בטח יציג את זה, שאם אנחנו עושים מתקפה מאוד משמעותית בתוך ביירות, במתקנים שהם לאו דווקא מתקנים חיזבאללהים, הקהילה הבינלאומית תזדהה כולה ותגיע מיד. אני אמרתי שאני, אין לי עניין לאחד בין הגורמים השונים בלבנון באותו לילה, בין הנוצרים לשיעים, עדיף לנו לנסות לעשות הפרדה ככל האפשר. מדוע אני מרחיב בכך? כי מהנקודה הזאת אנחנו מגיעים לאותן פרדיגמות מאוד קשות שמדינת ישראל תשרויה בהן, ואנחנו במלחמת לבנון חילצנו את המדינה מהמצב שבו היא הייתה שבויה בקונספציות שיצרו תהליכים בלתי הגיוניים, מירידה ברמת האימונים
עד ירידה ברמת ההצטיידות, עד חוסר מודיעין, לא מודיעין רחב ולא מודיעין מדויק. אלה שלושה פרמטרים שנדרשים, שאתה רוצה לתכנן פעולות כלשהן. ולכן הלילה הראשון הוא מאוד משמעותי. כי בלילה הראשון הוצגו בפניי כמה תוכניות. ואני העדפתי את התוכנית שנקראת משקל סגולי. משקל סגולי, למי שלא יודע, זה מה שמכונה בשפה המקובלת ליל הפג'רים. ליל הפג'רים היה מכוון לפגוע באותם כ-50 טילי פג'ר ששכנו בתוך בתים של משפחות בכפרים בדרום לבנון, שהחיזבאללה בנה אותם, מיקד אותם לנקודות מאוד משמעותיות בישראל. תארו לכם שיש בית, יש מטבח, סלון, טיל. זה היה המצב. עכשיו לא, זה לא טילים קטנים. הטיל זה לא חיית מחמד, כפי שאתם יודעים, כן? לא, זה בכלל לא מצחיק, כי זה שאלות אסטרטגיות. אני ממש, אין לי שום כוונה להצחיק פה אף אחד. אני גמרתי לצחוק. ממש. כי אני מאלה שלקחו על עצמם אחריות, בעולם לא שמעו אותי אומר מילה אחת. לא כנגד צה"ל, לא כנגד מפקדיו, לא כנגד שרי הביטחון שקדמו לי, שכולם, כפי שאתם יודעים, היו גנרלים מאותרים מאוד. אבל מה לעשות? כשאני חודשיים שר ביטחון, אי אפשר להטיל עליי את האחריות על כך שלא התאמנו 4 או 5 שנים. אי אפשר גם לומר שהקונספציה של הטילים יחלידו לא השפיעה על צה"ל כולו. אי אפשר לומר מדוע לא הייתה הערכות נכונה של כל הימחים, של כל המתקנים. ואני לא רוצה להיכנס אחת לאחת, אני קבעתי לעצמי. היום אני אוכל לומר משפט או שניים, אבל קבעתי לעצמי שבסמוך למלחמה, עם כל הכבוד לעתיד שלי, העתיד של מדינת ישראל, תלוי בעיקר איך צה"ל נראה. ולי היה חשוב מאוד שצה"ל ייראה כצבא שגם מסוגל לשקם את עצמו וגם מסוגל להתמודד. ולכן איש לא שמע אותי. קם ועומד ומנסה לחפש אחרים אחרים. אני לא שייך למנהיגות הזאת. זה קרה במשמרת שלי, אני לוקח על זה אחריות. הרבה מאוד אנשים אמרו לי, אתה השתגעת? מה פתאום שתיקח אחריות? איזו סיבה שתיקח אחריות? כי אני חושב שכך צריכים להיות ככללים. כי צה"ל יותר חשוב מכולנו. יותר חשוב מהעתיד שלי ומהעתיד של כל אחד שיושבים כאן. ולכן עמדה פה שאלה לא פשוטה. כי בעצם מה זה ליל הפג'רים? זה לא הפעולה בפני עצמה. הייתה פה שאלה של יכולת הספיגה שלנו בעורף. ציין אותה גם עמוס גילה. זה נכון, אחת הבעיות הקשות, שהחיזבאללה ידע שמדינת ישראל מורתעת כי היא חוששת מהמצב שבו יפלו טילים בעורף. חשש גדול, וזה חשש משתק. הנושא השני הייתה השאלה של העובדה שיש נשק שנמצא ותחת מטריה אזרחית. הנשק הזה שנמצא בקרב אותן משפחות גורם לכך שאנחנו צריכים לקבל החלטה האם לפגוע במטרות שסביר מאוד להניח שיפגעו בו גם אזרחים. וההערכה הייתה שיכולים להיפגע בין 100 ל-500 אזרחים בלילה כזה. זה לא דבר פשוט. הדבר השלישי היה העניין של מקורות המודיעין. אתה אוסף מודיעין, האם אתה יכול להרשות לעצמך לבצע פעולה כזאת? כי פעולה כזאת יוצרת מעגל שלם שבו האויב בודק איך הצלחת להגיע לרמת מודיעין על המערך הסודי ביותר שלו. ואני אמרתי, הזמנו את הפרקליט הצבאי הראשי, שהיום הוא היועץ המשפטי לממשלה. הזמנו את היועץ המשפטי לממשלה. אני כשר ביטחון אמרתי לו, אני איש הומני, אני איש מחנה השלום, אבל אני אינני מאמין שאנחנו יכולים להמשיך להיות במצב שבו ארגוני טרור משתמשים באוכלוסייה אזרחית וגורמים לכך שאנחנו עומדים חסרי אונים. זה לא ייתכן. ולכן צריך לשבור את הפרדיגמה הזאת פעם אחת ולתמיד. וקיבלתי גיבוי משפטי מוחלט, וכך יצאנו לאותה תקיפה. ששינתה באופן מאוד מהותי את החשיבה בצה"ל ואת החשיבה בעורף.
כי ידענו שהעורף יספוג. אבל ידענו שצריך פעם אחת לבוא ולומר שגם כשנופלים טילים בעורף הישראלי, אסור שזה ירפה את ידינו, כי החיזבאללה ידע להשתמש בזה יפה מאוד. עכשיו אני רוצה שתדעו, כל מי שטוען שהמלחמה למעשה לא קבעה לעצמה את היעדים, מתי לסיים ואיך לסיים. אנחנו חוזרים לתפיסה הזאת שנקראת תפיסת ההכלה. מה זה הכלה? מתי ההכלה הזאת נגמרת? האם ההכלה מסתיימת כשיש הרוג אחד? כשיש חלילה 5 הרוגים? 10 הרוגים? מתי ההכלה נגמרת? כשיש ירי לעבר ישראל? או רק כשכוח מסוים מצליח לפרוץ את הגבול ולהיכנס לתוך השטח הריבוני שלך? איפה נקודת השבר הזאת שאומרים נגמרה ההכלה? אין נקודה כזאת. אין נקודה כזאת. ולכן שוב מדובר על היכולת לנהל חשיבה בזמן אמת, ואני אומר לכם שהמדיניות של ההכלה לאורך כל השנים הייתה מדיניות שבין היתר, לצערי, הביאה את ישראל למצב שבו יחידות שלמות לא התאמנו. יכולנו לפגוש מגדים שאומרים לך, אדוני, אני שנתיים לא ראיתי את החיילים שלי לידי. אני שנתיים לא עשיתי אימון שבו ראיתי את הטנקים שלי שועטים יחד איתי. או כאלה שדיברו על 4 שנים ועל 5 שנים. ולכן השינוי בתפיסה הזאת גרם לכך שתוך כדי תנועה צהל יחל לשדד מערכות. אבל היו כשלים. אי אפשר להתעלם מכך. העובדה שיחידות שלנו נכנסו לשטח עם רמת מודיעין לא מספקת. העובדה שאנחנו התמודדנו עם שמורות הטבע, תוך כדי תנועה, שמורות הטבע, שזה היה מערך ביסורים שלם לאורך הקו הכחול שלנו. מערך ביסורים שלם. אני מסיים זאת כי צריך לומר לזכותו של צהר, תוך כדי כך שעשינו את אותם כניסות קרקעיות קטנות, שכל כך מבקרים אותם, שיש כאלה שאומרים שאולי הן היו מיותרות, תוך כדי כך גם דאגנו לרטש את כל מערך הביסורים באזורים שבהם הכוחות שלנו הצליחו להשתלט גם על השטח הקרוב לגבול. הצלחנו להיכנס, לזהות אותם שמורות טבע, לזהות ביצורים רבים שהיו לאורך כל הקו, ולנסות לרטש אותם ככל האפשר. ולכן גם הפעולות האלה היו פעולות שהיה בהם אפקטיביות. אבל צריך לומר זה אמת. צהל נמצא במצב שלא הייתה לו תוכנית מאושרת. אנחנו היינו במצב של מעבר מתוכנית שנקרא שוברת קרח למעבר לתוכנית שנקרא ממרום. היינו בתווך. יחד עם זאת, על פי כל הכללים, כאשר יש תוכנית אחת שטרם מאושרה, התוכנית שאמורה לפעול זה התוכנית שעדיין היא חלק מהמערך הצבאי כולו. שבועיים לפני החטיפה, או שבועיים וחצי, מתקיים בפיקוד צפון תרגיל שנקרא שילוב זרועות. אנחנו משתתפים בו, הרמטכ"ל ואני באופן אישי. התרגיל הזה מדמה אחת לאחת את מה שקרה במלחמת לבנון השנייה. אחת לאחת. חטיפה, הרג של חיילים, ירי לעבר כיוון הגבול, הסלמה וכניסה לאימוץ מאוד מאוד חד משמעי והרבה יותר תקיף מול החיזבאללה. בתרגיל הזה גם היה האלמנט שסוריה עדיין בתוך האימות. אבל היה תרגיל אחת לאחת. עכשיו אני אומר לכם, מבחינתי כשר ביטחון, ואני מציע שזה לא ישתנה, כי אם זה ישתנה, המצב של היחס בין הדרג המדיני לדרג הצבאי יכול להגיע למקומות לא טובים. אנחנו כמדינה, כעם, נותנים לצהל את כל מה שהוא מבקש כדי להצטייד נכון, להיערך נכון. אסור בשום פנים ואופן שתהיה קונספציה שכשצהל מגיש תוכנית אופרטיבית יש ספק אם הוא מסוגל לבצע אותה. כשצהל, הפיקוד העליון, מגיש תוכנית אופרטיבית בפני הדרג המדיני, הדרג המדיני צריך להחליט אם יש לה יעדים, אם היא תורמת לו מבחינת התכלית האסטרטגית, אם היא תורמת לו מבחינת יצירת מרחב מדיני, הוא לא יכול להטיל ספק בעובדה שכשצהל מגיש תוכנית
סביר להניח שהוא מסוגל לבצע אותה. סביר להניח שיש לו את כל הכלים, את כל האמצעים, את כל הנדרש כדי לבצע אותה. כי ברגע שזה ישתנה, אנחנו בעצם משנים לחלוטין את היחסים הכי בסיסיים. בין מה זה צה"ל כארגון שאמור להיות מוכן בשעת אפס. ההבדל בין צה"ל לכל ארגון אחר, שצה"ל אמור להיות מוכן בשעת אפס לכל התרחישים שהוא קבע. לא שמישהו אחר קבע. דמיינו בעיני רוחכם, אז, ב-2006, שטנקים היו שועטים ברמת הגולן לעבר סביריה. מישהו היה שואל, סליחה, האם אנחנו מוכנים, אנחנו לא מוכנים? ברור שהיינו נכנסים מיד לפעולה צבאית נגדית בהיקפים, בכל ההיקפים הנדרשים. ולכן אני מציע לשמור את היחסי הגומלין האלה בזהירות. אין לי שום בעיה, כולם יודעים כאן. ותאמינו לי, שר ביטחון אזרחי יורד לפרטים הרבה יותר משר ביטחון שיש לו עבר צבאי. אתם יודעים למה? מה לעשות? ששר ביטחון, שהרמטכ"ל יושב מול הקצינים שלו, הוא רואה אותם, הוא אומר לעצמו, הוא מסתכל ימינה או שמאלה, אתה אומר, אופה, האלוף הזה היה בכלל ממם אצלי. והאלוף השני בכלל, אני לא יודע מה, כן? והוא בטוח שא' הוא מגיע ברמה שהוא, בהחלט, אין לו סיבה לשאול שאלות. אני שאלתי שאלות, אני בדקתי, אני חקרתי, אבל אחרי הכל אני אומר, צריך להשאיר בידי צה"ל. זה התפקיד של צה"ל. ולכן עשו לנו בשום פנים ואופן לשנות זאת. באשר להתארכות של המלחמה, תראו, אני אומר לכם שהמלחמה הייתה צריכה להסתיים לקראת ה-30 ליולי. ב-30 ליולי כולנו כאן הרגשנו שבהחלט ההישגים הם הישגים ראויים, גם ליל הפג'רים, גם הפגיעה הקשה בדחיה, גם הישגים נוספים, וקרה מה שקרה. אני אתאר לכם את זה באופן הכי הכי מפורט ואמיתי. ב-30 ביולי בבוקר מתקיימת פגישה ביני ובין קונדוליסה רייס. כשהתהליך היה צריך להיות שהפגישה מסתיימת, ולאחר מכן היא נוסעת לראש הממשלה. ב-8:30 בבוקר הייתה פגישה שלי איתה, ב-10 הייתה אמורה ליוצא ראש הממשלה, ב-12:30 נקבעה לה פגישה בלבנון אצל סניורה, ב-6:00 הייתה צריכה להיות כבר ברומא עם המסמך שכבר היה מסוכם, וממנו ללכת למוסדות האום ולסכם את הכל. באותו בוקר אני מקבל ב-7 בבוקר את הידיעה על כך שבכפר קנה נופלת פצצה על בניין רב קומות, והדיווח הראשוני הוא שנהרגו שם 58 אזרחים, שרובם ילדים, רובם נשים, דיווח שהסתבר אחר כך כמוגזם לחלוטין, כי בסופו של יום נהרגו שם כ-28 ולא 58, אבל בהחלט אירוע בסדר גודל. תוך כדי כך שנה אני מקיים פגישה עם קונדוליסה רייס, העוזר שלה, דיוויד וולש, נכנס עם הלפטופ, מראה לה את התמונות, אחרי כמה דקות מסתיים את הפגישה, בדרך היא כבר מקבלת הודעה מלבנון שאין טעם שהיא תגיע, כי כל האווירה השתנתה בבת אחת, ונסראללה שעד אז היה מותקף על ידי המדינות הערביות ועל ידי הגורמים הכי הכי רלוונטיים מבחינתו, האיראנים, הסורים, כולם, מה עשו במה שהוא עשה, לפתע הוא הרגיש שהוא יכול לצאת מחדש ולחדש את אותם אמירות ונאומים, ואנחנו זוכרים את הנאומים הקשים אחרי אותו אירוע. לי אין ספק שללא האירוע הזה אנחנו היינו מסיימים את המלחמה בזמן סביר, עם הישגים מאוד גדולים, עם רמת הרתעה מאוד גדולה. עכשיו אני רוצה בהחלט מפה לדלג לאותו מבצע קרקעי שכל כך שנוי במחלוקת. ששם הרי יש דיון האם המבצע הקרקעי האחרון היה הכרחי, לא הכרחי. אבל לפני כן אומר לכם רק שני משפטים. אחד הדברים החשובים שצה"ל מקיים עליו דיון זה השילוביות בין מסת האש לתמרון הקרקעי. כי למסת אש ראשונה שמנחיתים כדי לרכך, כדי להשיג הישגים, יש משמעות מאוד גדולה בפתיחה של המלחמה.
השאלה הגדולה, האם אתה יכול להכריע מלחמה רק עם מסת אש, או אתה צריך בשלב מסוים לעבור לתמלון הקרקעי, ומתי השלב הזה? ואיך קובעים אותו? אני, לתפיסתי, וזה לא עניין, עניין צבאי מוחלט, אני חושב שמסת אש ממצא את עצמה אחרי זמן קצר. נכון שיכול להיות שהיום יש לנו בנק מטרות הרבה יותר גדול מאשר היה לנו במלחמת לבנון השנייה. מלחמת לבנון השנייה, בנק המטרות שלנו היה מאוד מוגבל, אבל גם אם יש לך בנק מטרות גדול, בסוף הוא ממצא את עצמו. כי אתה עושה יום ועוד יום ועוד יום ועוד יום, ובסוף זה נראה שאתה עושה את אותו דבר. וההשפעה של זה הופכת להשפעה יותר קטנה. אבל זו שאלה מאוד חשובה. כי השאלה של התמרון הקרקעי ומתי נכנסים קשור באיך מגייסים מילואים, מה ההשפעה על המשק הישראלי, מה ההשפעה על האווירה בכלל בישראל, כן? ולכן זאת שאלה, שאני יודע שיש מתקיימים מעלי הדיונים, אבל זאת שאלה בהחלט שאנחנו צריכים לדון בה. השלב האחרון של אותו מהלך קרקעי. הרי אני שומע הרבה אמירות. אני אומר לכם, האמירות האלה הם קודם כל עוול ללוחמים. תראו, 10 שנים של שקט. ילדים בקריית שמונה בני 10 שמעולם לא חוו מה זאת קטיושה, שלא ראו מה זה בניין רועד. זו הערכה הכי גדולה שהלוחמים שלנו ראויים לקבל. הם אלה שראויים לקבל זאת. עכשיו, אני שומע את כל האמירות של אנשים שיש להם עמדה מוחלטת. אז אומר לכם כך, חלק מהעניין שבצדק הצבא בא בטענות ואמר, חבר'ה, אנחנו לא רוצים לדשדש. תנו לנו החלטה, אנחנו עושים, אנחנו מוכנים, אנחנו מסוגלים. אבל מה זה נקרא לדשדש? לי היה ויכוח עם ראש הממשלה. אני אמרתי לראש הממשלה שהכניסה הקרקעית צריכה להתבצע הרבה יותר מוקדם. אבל זכותו של ראש הממשלה לומר, חבר'ה, יכול להיות שאני ממצא את המהלך המדיני. זו זכותו, זו סמכותו, זו אולי אפילו אחריותו. זה לא דשדוש, זה אחריות. לומר לצהר, חבר'ה, תנסו להחזיק מעמד, תתעכבו, יכול להיות שאני משיג משהו, כן? אני טענתי כל הזמן שבלי שיראו את הטנקים שלנו שועטים, הקהילה הבינלאומית תמשיך לתרגם זאת כחולשה וכניסיון שלנו למצוא איזשהו פתרון. ומה שקרה, ב-11 לחודש, ואם עד היום היה לי ספק באשר לניתוח שאני ניתחתי, ב-11 לחודש קיבלנו ידיעה שההצעה שאנחנו הגשנו, ההצעה שהייתה מתואמת עם האמריקאים, יורדת משולחן מועצת הביטחון, ובמקומה מוגשת הצעה צרפתית שהיא אנטי-ישראלית, ממש אבל. היו בה 2 סעיפים בלבד, הפסקת אש ודיון מאוחר יותר על מה היו התנאים וכיצד ממשיכים את ההיערכות בדרום לבנון. אז אם היה לי ספק שאולי מישהו דיווח לי לא נכון, ראיתי בימים האחרונים את שגריר ישראל באום, שהיה אז, את דני גילרמן, אומר בקולו, אומר, אני ב-11 בלילה מקבל טלפון משגריר ארצות הברית באום, ושגריר ארצות הברית באום אומר לשגריר ישראל, תשמע, קונדוליסה מכרה אתכם. זה המשפטים שלו מלפני 3 ימים בטלוויזיה. קונדוליסה ויתרה על ההצעות שלה, והיא נותנת לצרפתים להניח את ההצעות שלהם. תאיר את ראש הממשלה עכשיו באמצע הלילה. זה מה שהיה. ואני ביום שישי בבוקר, שקיבלנו את הידיעה שזה המצב, אני נוסע לראש הממשלה לביתו, יושב שם ואומר לו, אני מפה יוצא או עם החלטה שאני מודיע לכוחות לחזור הביתה, או עם החלטה שהם מתחילים לבצע את הפעולה. הוא עשה כל מאמץ, מוכרח להעיד, להשיג את נשיא ארצות הברית, לנסות לשנות את המהלך. משזה לא צלח, הכוחות יצאו לדרך. ואני בשעה 3:30-4:15 מודיע לרמטכ"ל, יש לכם אישור, צאו לשינוי כיוון 11. ואכן, כמה שעות לאחר שכל שידורי הטלוויזיה בעולם שידרו את הטנקים שלנו, את כוחות החי"ר שלנו,
מוגשת הצעה לאום בנוהל חפוז. בדרך כלל כל הצעה חדשה צריכה להמתין 24 שעות. מגישים אותה בנוהל חפוז, חוזרים להצעה המקורית שאנחנו דרשנו, עם כל התנאים, ולא אפרט אותם. כל התנאים שאנחנו דרשנו, שיצרו מצב חדש בדרום לבנון. כלומר, אני אומר לכם ומבקש מכם, תמשיכו לבקר אותי, זה בסדר, אין בעיה. אבל תנו ללוחמים את מה שמגיע להם. תנו להם שירגישו שבזכותם מדינת ישראל השיגה הישג מדיני בלתי רגיל, והם בזכותם אלה שיצרו את השקט. העשר שנים האלה, ההרתעה הזו. ואני חושב שבסך הכל, המלחמה הזאת הייתה גם מלחמת התפכחות. היא נתנה לנו הזדמנות לבוא ולבחון, לשדד מערכות, ועשו את זה בצורה יפה מאוד. ואני מברך על כך. דן חלוץ לזכותו, לפני שעזב את תפקידו, השאיר תוכניות אימונים, תוכניות לשיפור המערכות כולם. הוא לא עזב את המערכת לפני שהתוכניות האלה היו מוכנות ומאושרות ביני לבינו. הוא השאיר מערכת שעל התוכניות, על בסיס התוכניות האלה לפני דוח וינוגרד. על בסיס התוכניות האלה צה"ל התחיל מהלך שיקום מאוד עמוק, מאוד חשוב, וצה"ל נמצא היום במקום אחר לחלוטין. במשפט אחרון, כי אני רואה שיש פה לחץ עצום של זמן, אני רוצה לומר לכם... נגמר הלחץ, דבר כמה שאתה רוצה. כמה שאתה רוצה, דבר. שעה? לא, זהו. לא, רק דבר אחד. תראו, באמת משלים. בתוך כל העניין הזה אסור לשכוח את העורף. העורף במלחמות העתידיות הפך לדבר מאוד מרכזי. העורף מאוד חשוב ביכולת שלו לעמוד בפני האתגרים החדשים. אז אני שמח על כך שאני הפנמתי והצלחתי להפנים לתוך התפיסה של צה"ל את התפיסה של שילוב בין הגנה פסיבית להגנה אקטיבית. מצד אחד הגנה פסיבית, לעשות מערך של ממדים במקלטים צמודי בתים. אני עוד הספקתי בתקופתי לאשר ברצועת עזה, כל עוטף עזה קיבלו, כל אחד קיבל ממד במימון של המדינה. המצב היום ברצועת עזה משופע, ביישובי עוטף עזה משופע לאין ערוך. לצד זאת, ההגנה האקטיבית, שגם כן התבצעה בוויכוח מאוד קשה, כי כשאנשים רוצים להבין מה זה ויכוח בין דרג מדיני לדרג צבאי, שם זה קיים. כי אני בהחלט אמרתי צריך לתת יותר לשאלה של ההגנה, ולהשקיע יותר, גם אם לעתים אנחנו מבצעים על פרויקטים אחרים. כך הוקמה כיפת ברזל. והיום זה שונה לחלוטין. כי שר ביטחון שמנהל מלחמה שאין לו כיפת ברזל, זה דבר אחר לחלוטין. יש הבדל בין שר ביטחון שהיו במערכות האחרונות מול רצועת עזה, שיש לך חיילים בסג'עיה או באזור אחר, בג'יבליה, והעין אחת שלך לכיוון מה מתרחש עם החיילים, אבל אתה לא חייב לבוא ולהיות כל היום תלוד עם מה קורה, כל רגע ורגע בעורף. יש הנחיות, הכל מתבצע, כי יש מי שמנקה לך את האיום. יש הבדל גדול, כאשר שר ביטחון עם העין אחת במרג' עיון ובינג'בל, ובכל יום נופלות לו רקטות או ברכבת בחיפה או באזורים אחרים בערים שלנו. ולכן אני בהחלט חושב שהתפיסה הזאת שמשלבת גם התמקדות מאוד ממוקדת, גם תוכניות אופרטיביות, שהיום אני מאוד מאוד מברך על כך, יש תוכניות אופרטיביות מאוד ברורות של יחידות לפי תא שטח, שלומדים את המודיעין, יודעים לאן הם הולכים. אם המצב שבו העורף מקבל את ההשקעה הראויה, לצערי אני אומר לכם, המצב בצפון בעשר שנים האחרונות לא השתנה באופן משמעותי מבחינת מצבם של האזרחים בשאלות של מיגון, ממדים והגנה פסיבית. לצערי הרב. ואני אומר זה חבל, כי מי שחושב שהוא מרוויח מזה הוא טועה. ואני מאוד מקווה שמדינת ישראל תתעשת ותיתן לזה את התקציבים הראויים. אבל בסיכומו של דבר אני רוצה לומר, אין הילת מלחמות, יש הילת לוחמים. והיום, עשר שנים אחרי,
כולנו צריכים לתת את הכבוד, את ההערכה ללוחמים שלנו, שלמרות שהתנאים היו תנאים לא פשוטים, השגנו הישגים שלא הושגו במלחמות אחרות, של הרתעה חד משמעית, של השפעה על כל הזירות, ושל צהל ערוך מוכן למשימות הבאות שלו. תודה רבה לכם.